אנחנו שאנחנו שותלים בגינה, אז בדרך כלל אנחנו שותלים באמצעות כוסיות, בטח שבגינה התלויה. עכשיו יש לנו כמה סיבות לזה שאנחנו שותלים בכוסיות ולא צמחים קצת יותר גדולים. א', האחוז קליטה של הצמח, ככל שהוא קטן יותר, הסיכוי שלו להיקלט הרבה יותר גבוה. אז בעצם אנחנו מראש מגדילים את הסיכויים שהגינה תצליח. זה אחד. שתיים, יש משהו מאוד מאוד נכון בזה שאנחנו בעצם לא מצפים מהגינה להיות גדולה באותו יום שאנחנו שותלים אותה, אלא אנחנו חלק מהתהליך עכשיו בעצם. אנחנו נלווה אותה, אנחנו נתפתח ונגדל יחד איתה. ואני חושב שזה ערך מוסף אדיר פה בתוך הגינה, שבעצם אנחנו לא מקבלים את הגינה בפוטנציאל שלה הסופי באותו יום, אלא אנחנו מחכים ומלווים אותה תוך כדי עד שהיא מגיעה לפוטנציאל הסופי. זה היתרון הגדול ביותר פה בכל הסיפור הזה בעצם. אנחנו גדלים יחד עם הגינה. לכן, אל תצפו, וגם כשאתם הולכים לשתול ולקנות במשתלה, אין טעם לקנות צמחים גדולים מראש. אתם מפספסים פה את התהליך שהוא חלק מרכזי בכל הסיפור של הגינה. קנו צמחים קטנים, תלוו אותם, תפתחו אותם, הם יחזירו לכם בענק. ביי ביי.